סליחה? פה זה סטודיו של נטע המעצבת. אני לא מאמינה שבאמת באת. אמרתי לך שאני אבוא. כן, אבל חשבתי שהתכוונת, בטח, אני אבוא, ולא, בטח, אני אבוא. לא יודע, כל עדיף מאשר להישאר בבית ולחשוב על אתמול ועל כל מה שקרה. אם זה מנחם אותך, אז הוא קיבל את העונש שלו. לא מנחם. אבל מה העונש? ניב גילה שהוא זיגי. די. אז זה משנה את כל העניין, לא? כן. אם ניב ידבר על זה עם מישהו, אז כן. רגע, אז תגיד לי שכל השיחות טלפון שסיננתי אותו זה לא כי הוא רצה להתנצל? פשוט... פשוט רצה עזרה ותמיכה? זה לא הפתיע אותי. הוא לא היה ככה מהתחלה, נכון? ברור, אחרת לא היינו מתחברים אליו. טוב, אבל אפשר להבין אותו, לא? עם כל התשומת לב שהוא מקבל עכשיו, שכולם מתעניינים בו ומדברים עליו. כן, אבל זה לא אמור לפגוע ביחסים שלו עם חברה שלו ועם החבר הכי טוב שלו. צודק. בייחוד שחברה שלו צריכה אותו, והחבר הכי טוב שלו עכשיו בדיוק יצא מה... עזבי, איך אני יכול לעזור לך לעמוד בדדליין? יודע לגעץ? כולנו ציטים של השלב שומעים כאן במזר בוא'נה, השיר הזה נתקע לי במוח. בוא'נה, מאיפה אתה יודע לגעץ ככה? במשפחה הקודמת שהייתי בה, אז הייתי צריך לעזור בבית. בחרתי את זה כי זה הכי מרגיע אותי. אותי זה מטריף. גיוט זה אחת המטלות בית הכי משעממות שיש. מה קורה, מה נכוות? תראה לי? לא נורא, בקטנה. מה לא נורא? זה הכי נורא שיש. בוא נחפש קרח או משהו. די, בלי דרמות, נו. טוב, בלי דרמות. כל יחסי בחיים ביחס למה שקרה לך זה באמת לא דרמה. סליחה. אני מצטערת, באמת לא התכוונתי. זה בסדר. לא, זה לא בסדר, באמת, סליחה. כל טוב. מה אתה כאילו... לא מדבר על זה בכלל? על מה? על מה ש... על מה שקרה לך. אני יכול לספר לך כאילו אם זה מעניין אותך. לא. כאילו, רק אם בא לך לספר. נכנסתי לחדר הלבשה שלי כי היה לי פיפי. אז מישהו תפס אותי ודחף לי איזה חומר הרדמה. זהו. לא ראיתי כלום, לא ידעתי בכלל איפה אני עד שהגעתי לבית ששם הייתי. חזרתי. והיו איתך שם עוד אנשים? היו שניים ששמרו עליי, אחד מהם הכיר את אבא שלי. וואלה. טוב, מה? בזבזתי את הזמן, את לא שמה לב, אני רוצה להתחיל לעבוד. צודק. תמשיך, תמשיך, סליחה. של השלט